ברוכים הבאים לננדי, רשת חנויות הפועלת משנת 1979 כבית מלאכה לייצור תיקים, ארנקים, חגורות ומוצרי אור מיוחדים ושונים. הכל התחיל מבית מלאכה קטן בכפר חסידים, וכיום התרחבה החברה של ננדי לשני סניפים, אחד היושב בקריית ביאליק ברחוב יוסף לוי 23 והשני היושב בגרנד קניון בחיפה. חברת ננדי מתמחה בתיקון של מזוודות ותיקים מכל הסוגים ופועלת שנים רבות מול כל חברות התעופה ולקוחות פרטיים. קיים במקום מבחר עצום של חלקי חילוף לכל סוגי המזוודות והתיקים. ננדי שומרים על שירות מקצועי, אמין ומהיר. החל משנת 2000, ננדי מייבאים ומשווקים מזוודות, מוצרי נסיעה איכותיים וארנקים מאור, אותם תוכלו למצוא בסניפיה. כמו כן, תוכלו להיכנס לאתר nandi.co.il ולדף הפייסבוק העסקי שלנו ולהתעדכן במבצעים מיוחדים שיוצאים אחת לשבוע. ננדי מתמחים בייצור עצמי של תיקים, חגורות וארנקים מאור, עם רמת גימור גבוהה ועיצובים מקוריים. נרתיקים לכלי עבודה ומוצרי אור בהזמנות מיוחדות, למפעלים ולוועדי עובדים. הצוות של ננדי כאן בשביל לתת לכם מוצרים איכותיים ושירות מצוין.